לפני שנראה את העוולה המעניינת, למה אין סוף לטרור, נראה דברים מעניינים שכתובים ב... פעם אחת בתורה לא יהי סוף, מפגישה הכי טובה עם טרור וישמעאל, אז נראה מדרש מעניין ביותר, זה נקרא מדרש פרקי דרבי אליעזר, פרק למד א', וזה אומר, הוא אומר את הדברים האלה, למה נקרא שמו ישמעאל? אבל השאלה היא, היה צריך לקרוא לו שמעאל, כי שמע השם, מה זה ישמעאל? שעתיד לשמוע הקדוש ברוך הוא בענקת העם ממה שעתידים בני ישמעאל לעשות בארץ ואחרית הימים, לפיכך נקרא שמו ישמעאל, כלי פלאים. מדרש שנכתב לפני כ-2,000 שנה, סופי התנא, רבי אליעזר, ברוח קודשו את המוראות העתידים להיות באחרית הימים, והעיקר מה שהוא אומר, כן, שצריך להתפלל, ואז ישמע הקדוש ברוך הוא בענקת העם ממה שעתידים בני ישמעאל לעשות. כן, תפילה, תשובה, אלו בעצם התשובות, לצערנו, רואים, אין סוף לטרור ולא יהיה. עם כל העזרות של נתניהו, של שר הביטחון, ליברמן, אנחנו נתפוס אותם, זה שום דבר. אמרו זה כבר לפני הרבה זמן, לא עזר שום דבר, כי הטרור ממשיך, הפיגים ממשיכים ולא נבלים מהדברים האלה. בכל זאת, דברים חשובים, פרקד אבליעזר, כן, אבליעזר גדול, ויתן הזה לא פשוט, ו... הוא אומר לפני 2,000 שנה, שבעה וחצי ישמעאל עדיין, עם כוחות כאלה כמו שהוא עכשיו, כן, זה הכוח של התורה, וצריך מה שנשמע, מה שהתורה אומרת. אם כן, נראה את הטבלה, מאוד משמעותית, תכף תראו למה. אם כן, מה שחיפשנו זה גישה הכי טובה. אם כן, זה מה שאתם רואים בטבלה. רואים את ההופעה. פעם אחת בתורה לא יהיה סוף טרור, יהיה סוף טרור. מה שכתוב פה, מעניין שכל זה בספר אחד, דרך אגב, במדבר, ד' זה הספר הרביעי, במדבר, ההבדל בין אות לאות, כלומר, הדילוג הוא בין מאות לאות משמונה מאות ואחד עשרה אותיות, כלומר מאות למד לאלף 811 יודעי, דילוג של 811 אותיות, והטבלה כפי שמופיעה בספר אחד במדבר, שלוש זה בכמה פרקים, פרק ז', ממשיך לפרק י"ט, כל זאת ספר אחד, זה משמעותי, דוקטור רוטנברג ש... התוכנה הזאת הוא בנה אותה, ובעצמו חזר בשבילה שראה את התופעה של הדילוגים, הוכחה ברורה שתורה משמיים, כשמורים הגדולים וגם מדענים. וכל הזמן שמאוד מעניין, זה שמופיע פה, כפי שמענו, לא יהיה סוף טרור, ומה הטרור שם את הדורות פה, הפתח, חמאס, מערבים לצערנו, גם בארץ רואים את הערבים קשורים לטרור, מכיוון שמי זה מממן אותם ודוחף אותם זה איראן, שמופיע פה איראן. מעניין שזה המלאקי, לא יומן. זה המלאקי, זה עם שרוצה ללוק את דמו של ישראל ככלב, כפי שאומרים החז"ל, על המלאק, המלאק, עם שזה ללוק את דמו של ישראל ככלב, כמו האכזריות, להרוג, לשחוט, מה שרואים היום, ממש, היום ממש רואים את המקרה הנורא של אבא של 4 ילדים, ללא ספק. נראה שהטרור הזה ממשיך, וקרוב לוודאי כפי שאנחנו רואים מהמדרש שהמטרה היא להביא את ישראל לתשובה, ורק עם ביאת המשיח ישראל יעשו תשובה, באמת יש פה מתוקלה זרה, ישראל לא תחללו ולא תמותו, כלומר חילולי שבת, חילולי הקדושה, כל אלו כמובן גורמים למצב הזה של הטרור. גימטריה טרור זה קדושה, מעניין. ככה שהיסוד הוא יסוד חשוב משמעותי ביותר. דרך אגב מופיע פה גם השר שבשמיים של הסמאל, שהוא השר של העמלקי. אני יודע ששמאל קשורים לסמאל, לכן הסמאל
לשים את חפץ כוחות דין, זה כוחות דין שמו כל, כך אומרים חז"ל, כוחות שמסמים את כל בעולם, את ההשגחה, כן? זה כוחות עצמו גם, כמובן, רואים את ההשגחה האלוקית, מנסים הכל הזיר בדרך הטבע. ואותו המלאקי הוא הנחש, כן, נחש, אגב, נחש, גימטריה 658, גימטריה כנראה גם מלאק. זה לעומת זה עשה אלוקים, כפי שראינו. המעניין ביותר שהבסיס פה זה ישמעאל. כפי שראינו, ישמעאל, שהמטרה של ישמעאל להביא את ישראל לשובה, שהשם ישמע נקתם, כפי שאומר. מעניין שהבסיס פה ישמעאל, ויש להדגיש שזה הדילוג המינימלי. מה שמוצאים ישמעאל בראשית זה השם שלו, אבל בתור דילוג זה המינימלי, כל 11 אותיות, 11 ערורים אולי, בכל זאת, לא יאומן. כל זה מראה לנו שכדי לצערנו להיפטר מהטרור, לעזור, הם גם החזקים ביותר שבאים שם ילדים, נערים מאחורה ודוקרים, אז גם לצערנו גם גיבורים, חבורה. ושחורה, זה המציאות, המציאות לצערנו היא לא פשוטה וכל האימומים, נגמור את הטרור, נעשה את זה, לא, טרור של יחידים מאוד קשה ומה שדוחף את היחידים זה שטן, זה כוחות טבעיים מוכנים להתאבד בשביל זה, כן? כמו שהדורה רוקסת ומתה בכל זאת לימודים חשובים, משמעותיים לימים האלה, באמת, מקרה מאוד קשה שהיה היום. ושם ייתן באמת שנעשה תשובה, וישמע כל את קולנו, יום כיפור, כן, לא ספר את יום כיפור, יום חשוב, וממש מקרים כאלה שקורים ביום כיפור, ולא רק זה, בעולם כולו, מה שקורה בלילה, ביום קונג, בדיוק הימים האלה גם, כפי שאמרנו, זה מה שצפניה אומר, הכרעתי גויים, לשון לפינתם, כל התיאור של רעיד אדמה, תאומים, והכל בפסוק הזה שממשיך ואומר, הקדוש ברוך אומר, עשיתי את זה, אמרתי, אך תכי מוסר, תראו מה קורה בעולם, כל לומדים את חז"ל דרך אגב, כל פורענות שבאה לעולם זה בשביל ישראל, לא בשביל ישראל, כדי שישראל ילמדו מזה, כן? אם לא לומדים, אז חס ושלום, הדברים מתקרבים אליהם גם. ואת ההמשך של הפסוק, שעם ישראל, כך כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר, כשצפניה מביע איזה, חמת יתקחו מוסר, לא לוקחים מוסר, אכן השחיתו, השכימו, מגלה, וממשיכים השחיתות, הביאה בקדושה, ואז הקדוש אומר, נו, חיכיתי לכם, תעשו תשובה, לא עשיתם, לכן חכו לי, זה המשך הפסוק, ואז הפסוק שיש ב-26 מילים, 27 אותיות א' ב', 22 פשוטות ו-5 סופיות, פסוק יהודי בכל התנ״ך, שמתאר מלחמות, גוג ומגוג, כן, הפסוק אפשר לראות כבית צפניה ג', פסוקים ו', ז', ח', ט', פסוקים, אחר כך מת הפסוק שהוא מסיים את המצב הפוך על העמים, שפה ברורה לקרוא כולם ביד השם השם ועובדו שכם אחד, כלומר סוף יהיה אחרי המקרים האלה קשים, מלחמות, עם אסונות בעולם העולם יכיר, הפוך על העמים, שפה ברורה, שפה נימטיה לשון הקודש, באמת יש שאומרים, לא של עתיד לבוא, עולם ידבר לשון הקודש, שהפוך כמר את כל הסוד, ככה, רימינו וכמה אחרים, שעד כדי כך עולם יכיר באמיתות של לשון הקודש, שבעצם מבטא את כל המהות של העולם, שאנחנו רואים, ברוך השם, עושים הרבה ספרים על לשון הקודש, והעולם יכיר בזה, ככה, הפסוק ממשיך הלאה, ומעניין שאומר הבאר משה, שזו הסיבה של התיאור בפסוק של 26 מילים שמשים את כבבקה ו-27 אותיות האלף ב' 22 מרגיטות והסופיות בא ללמד שבאמת מה שהעולם יכיר את התגלות של לשון הקודש גם הכל לשון הקודש, גם דילוגים זה לשון הקודש רק בזה זה עובד כל זאת טבלה
מעניינת ואקטואלית, ומלמדת את מה שאומר רבי אליעזר הגדול, כן, לפי דרבי אליעזר. ישמעאל, ישמע כפל נקתם, לצערנו, כשלא עושים תשובה ברצון, באים טרוריסטים, פוגעים, לצערנו, באבות, אמהות, ילדים, וצריכות נורות של פרא אדם, זה מה שאתה אומר, תהיה פרא אדם, חיות פרא, זה מה שהם באמת. וכל זה להביא אותנו לתשובה, אבל העיקר, ההזרה פה לישראל, לא תחללו את ולא תמותו, לא תחללו את השבת, חילולי שבת, מי יודע אם זה לא מביא למצבים כאלה, בבני ברק, בעיר התורה והקדושה, חילולי שבת, מי יודע איזה אף וחמה זה מעורר, ראינו שביטויים כאלה, קשים, אלו שמביאים את המצבים הקשים לישראל, התעוררו של דינים קשים, ולא תחללו, חילול הקדושה, עריות, הומוסקסואליזם, כל זה, לא תמותו, כן? חס ושלום, מקרים של מיטה, של הרג. זה תוצאה, לצערנו, מה שהתורה אומרת, ואנחנו אומרים בזה כתוב בקבלה. זה במדרשים. כן ניתן השם שנבין ונגיע ליום הכיפור הזה, באמת עם תשובה שלמה, יום הכיפור שיהיה תשובה שלמה, לא השנה, עצב שיניים. תת, כן, גם, כמו שתהיה עת צבא, כמו שתהיה שנה של עת, של זמן, של תור, כמו שצבות, כך שניים, תת, כן, כפי שאמרנו, הכל מה שאנחנו אומרים זה מדרשים, זה זוהר, זה דברים שלנו, דברים שכתובים, ושכתוב, כדאי מאוד להתייחס אליהם ברצינות, כן, טבלה חשובה, באקטואלית, ימים אלה, מיום כיפור, כדאי מאוד לעשות תשובה, אבל נתפטר מהחמסים, מהפתחים, מהמחשים, מהמלאקים, מהסמאלים בכל כוחות הרע, ונזכה לגולה שלמה, שלום, שלווה, ביטחון, בישראל ובעולם כולו.